ועכשיו תכירו את ליהי. אני ליהי, בת 16 מרמת השרון. המגבלה שלי נקראת CP, זה שיתוק מוחין. המגבלה שלי היא פיזית. אני מתניידת עם הליכון לסירוגים עם קביים. הדבר שהכי קריטי לי היום בנקודת זמן שאני נמצאת בה זה להיות כמה שיותר עצמאית, שלפעמים זה קצת מעיק, כי אני מסתכלת על החברות שלי הרגילות, שרצות מהר מהר ללוקר וחוזרות ואורזות הכל מהר, ואני תמיד חייבת רגע, אבל אין אף אחד כאילו שיעזור לי, אז זה כזה לפעמים מבאס. אני מוצאת את עצמי עם הלשון בחוץ, מנסה להעביר את העוצמות של הקושי ושל ההתמודדות. בתור ילדה יחסית קטנה היה לי מאוד קשה להשתייך לאוכלוסייה בעלת צרכים מיוחדים או מוגבלות, כי איכשהו זה נתפס אצלי כאוכלוסייה מסכנה או אומללה או משהו בסגנון הזה. אני הגעתי לקרמבו לראשונה בכיתה ד' בתוך חניכה. קרמבו זה בערך המקום היחיד שבו מסתכלים לי קודם בעיניים, ורק אחר כך מעבירים את המבט לפלג גוף התחתון ורואים את המוגבלות הפיזית שלי. היום כבר יש לי כמה וכמה חברים שהם כמוני. עם חברים שהם כמוני, אז אני בקושי פותחת את הפה וכבר עושים לי כן, כן, בסדר, מובן. אני מרגישה שייכת, מרגישה חלק. עם כל הלחץ של הלימודים והבלגנים, אני מגיעה לקרמבו בימי רביעי ונושמת עמוק. זה הוסיף לי כל כך הרבה טעם וערך ופרופורציות לחיים, שאני בן אדם אחר לגמרי.